אני רוצה לספר לכם על מישהי שחוותה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה והצליחה לצאת מזה. יום אחד היא קיבלה התקף חרדה, הייתה עם משפחה שלה וקיבלה התקף חרדה בלי שום סיבה מוצדקת. לפני זה מעולם לא היו לה התקפי חרדה, היא בכלל לא ידעה מה זה ולא הכירה את זה. ואחרי התקף חרדה היא עדיין לא הרגישה שהיא חזרה לעצמה, היא בכלל לא הבינה מה זה היה. במשך שבוע היא הרגישה ממש לא טוב, ואחרי שבוע פתאום התחיל הניתוק. וזה נמשך איתה לאורך כמה חודשים עד שהיא הצליחה לצאת מזה. אני מכירה את הסיפור הזה באופן אישי כי אני ליוויתי אותה עד שהיא יצאה מזה, ואני רוצה לשתף איתכם את הסיפור, כי אולי זה יוכל לעזור לכם להבין שגם אתם יכולים לצאת מזה ולהבין איך. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה פעמים אני שומעת אנשים שממש חוששים שאולי הם לא הצליחו לצאת מזה. אנשים מרגישים כאילו רוב האנשים לא יכולים לצאת מהמצב הזה, כאילו זה מצב שאי אפשר לצאת ממנו. וזה לא נכון. רוב האנשים כן יכולים לצאת מהמצב הזה. ואלה שלא יכולים לצאת מהמצב הזה זה כל מקרה לגופו ובפני עצמו, וזה דברים שהם ממש ממש קיצוניים ושונים מהממוצע, בדרך כלל. אבל כן אפשר לצאת מהמצב הזה, ומרגישים לפעמים שהסיפור שלי הוא כאילו איזשהו סיפור מיוחד שקרה רק לי, או הסיפורים האחרים ככה שזה דברים מאוד מאוד ספציפיים, ושרוב האנשים לא יוצאים מזה, זה לא נכון. ולכן החלטתי לשתף אתכם באמת בסיפור של מישהי שיצאה מזה, כדי לתת את ההבנה שבאמת אפשר לצאת מזה וגם איך. אז בואו אספר לכם עליה ככה, בלי יותר מדי פרטים אישיים, כי בכל זאת חשוב לשמור על הפרטיות שלה. אבל היא יצאה עם משפחה שלה, והייתה איתם, בילתה איתם, כרגיל, ופתאום חוותה התקף חרדה. והיא לא הבינה שזה התקף חרדה, כי מעולם לא היו לה התקפי חרדה, והרגישה ממש לא טוב, וכמובן שהיא חשבה שקורה לה משהו פיזי לא טוב. אבל לא משנה מה היא עשתה, היא לא הצליחה להתגבר על זה, לא הצליחה לצאת מהמצב הזה, מהתחושה הזו. ויום אחרי ההתקף הזה, ככה היא עדיין לא הרגישה טוב. היא הרגישה ממש חולשה וסחרחורות, וממש איזשהו חוסר שקט, וכאילו משהו לא טוב קורה לה. כמובן, כל הבדיקות היו תקינות, הלכו כמובן לרופא, לבדוק, הכל היה תקין, הכל היה בסדר, לא היה שום דבר מיוחד. ועדיין היא הרגישה במשך שבוע שמשהו לא טוב קורה. מה שהיא חוותה זה בעצם חרדה מתמשכת, חרדה כללית, שזה בעצם לא התקפי חרדה, זה יכול לבוא אחרי התקף חרדה מאוד גדול, או שזה יכול לבוא לפני, או שזה פשוט יכול להישאר ככה, שזה חרדה כללית, זה אומר בעצם שיש כל מיני תסמינים שקשורים לחרדה, אבל לא של התקף חרדה. יש ממש סרטון נפרד בערוץ שלי שאני מדברת על ההבדל בין חרדה מתמשכת לבין התקף חרדה. במשך שבוע הרגישה חרדה מתמשכת, עד שאחרי שבוע בערך כבר התחילה להרגיש מנותקת. באחד הסרטונים שלי גם דיברתי על זה והסברתי שברגע שיש חרדה מתמשכת לאורך זמן, זה יכול להוביל לניתוק, בגלל שזה יוצר עומס. אז באמת אחרי שבוע התחילה להרגיש דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, התחילה להרגיש מנותקת, הבינה שמשהו לא טוב קורה, לא צריכה להסביר את עצמה כמובן להורים שלה, למשפחה שלה, אף אחד לא הבין מה יש לה. עוד פעם, הבדיקות הרפואיות מראות שהכל תקין, מה עושים. ואז כמובן שהיא עשתה בגוגל, כמו הרבה אנשים, והבחנה את עצמה, סוג של, הבינה מה כנראה יש לה, מצאה את אחד הסרטונים שלי, הזדהתה עם זה ויצרה איתי קשר, ובאמת, תוך זמן קצר כבר התחלנו תהליך. השלב הראשון שעשינו, זה היה קודם כל להרגיע. יש כל מיני כלים, זה באמת תלוי בבן אדם, ויש בקורס הדיגיטל של כל מיני כלים. אתן לכם דוגמה ספורט, פעילות אירובית, עוזר לשחרר סרטונין במוח ולפרק אדרנלין. זה יכול מאוד לעזור. יש עוד כל מיני תרגילים, יש באמת מבחר של תרגילים, מבחר של דברים שאפשר לעשות, שמה שזה עושה, זה בעצם עוזר לעשות את האיזון הראשוני. כמו כדורים, שאנחנו לוקחים רגע שנייה כדורים הם לא הפתרון, הם לא פותרים לנו את הבעיה מהשורש, לא שאנחנו לוקחים כדורים לשבוע ואחרי זה זהו, הנה נעלם, זה טופל. כדורים הם פלסטר, הם עוזרים לנו בעצם להרגיש פחות את התחושות הקשות, על מנת שאנחנו נוכל להרגיש הרבה יותר טוב, נוכל לטפל בבעיה.
ברגע שאנחנו נרגיש קצת יותר טוב, נוכל לגשת לבעיה. כשהניתוק מאוד מאוד חזק, אי אפשר להתחיל לטפל בזה, בגלל שאנחנו במצב מאוד עדין, ההיגיון שלנו לא פעיל, אנחנו לא חושבים בהיגיון, בגלל זה גם יש הרבה מחשבות מוזרות, זה חלק מזה. אז דבר ראשון, באמת, הרגענו קצת, הורדנו את התסמינים, שחררנו כל מיני הורמונים אחרים בגוף, כדי שיהיה איזשהו איזון ראשוני. אחר כך התחלנו לחתור למרכז של הבעיה. כמובן שתוך כדי היא קיבלה כלים להתמודדות עם המחשבות הטורדניות. כי המחשבות הטורדניות הן אחד הדברים הקשים. מה שקורה זה שלאנשים באה איזושהי מחשבה טורדנית, מחשבה מוזרה, מחשבה שלא הייתה להם לפני, ואז הם מתחילים להלקות את עצמם. הם מתחילים ממש לרדת על עצמם ולבקר את עצמם ולהגיד, וואי, הנה, אני משוגע, יש לי בעיה, אני לא בסדר, אני אתקע ככה לנצח. זאת אומרת, מתחילים איזשהו לופ של כדור שלג, של באמת להכאיב לעצמם נפשית, כי המחשבה המוזרה הזאת היא כאילו מצביעה על זה שהם משוגעים או השתנו. וזה כמובן מעורר את הפחד של אני לא אצא מזה, ואני אשאר במצב הזה כל הזמן, ואני לא אחזור להיות מי שהייתי. אז לא לדאוג, אתם תחזרו להיות צעד אחר צעד. אז באמת קיבלה כל מיני תרגילים להתמודדות עם מחשבות הטורדניות. יש הרבה מבחר של כלים. לכל אחד מתאים כלים אחרים, כי זה באמת תלוי על מה זה יושב, איזה מחשבות. גם בקורס, בגלל זה, מי שנכנס רואה שיש מעל 70 כלים ותרגילים, בגלל שחלק יתאימו לכם יותר וחלק יתאימו פחות. בגלל זה יש את המבחר, ולכל אחד יתאים הדברים האחרים. תוך כדי שהיא באמת מתמודדת עם המחשבות הטורדניות ומפרקת אותן, שזה חשוב, זאת אומרת, מה שחשוב להבין מול המחשבות הטורדניות, זה שאם אנחנו נגררים אחריהן, אז המצב שלנו יחמיר. כי זה יכניס אותנו יותר ללחץ, לפחד, לחששות, לחרדות, שזה מה שמזין את הניתוק. בגלל זה צריך כל מיני כלים מה לעשות. גם שהולכים לכל מיני טיפולים, אני אומרת, קחו כלים לעבודה עצמית, זה החלק הכי חשוב. כי ביום יהיו לכם מחשבות טורדניות ויהיו כל מיני דברים שיפילו אתכם ויקחו אתכם אחורה. אם אתם לא תדעו לפרק אותם, המצב שלכם כל פעם יישאר באותו מקום, או כל פעם יחמיר, ילך קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. אז מאוד חשוב לעבוד ביום יום שלכם, ממש לעבוד בעיקר על המחשבות הטורדניות האלה. תוך כדי כמובן שחתרנו לשורש. היה מאוד חשוב לחתור לשורש של זה, להבין למה בעצם המוח שלה הפעיל את התקף חרדה הזה שם. היא הייתה עם המשפחה שלה, לא הייתה שום סיבה ניכרת לעין, צריך לעשות פה סגירת מעגל. אחרת אנחנו הולכים עם הפחד שהדבר הזה יכול להגיע בכל מצב, בכל שלב, שזה יכול לתקוף אותנו, ואז אנחנו ממש בחששות, אנחנו מרגישים לא מוגנים, שכאילו הדבר המפחיד הזה פשוט יכול לבוא ולתקוף אותנו ולעשות לנו רע, בלי שאנחנו נהיה מוכנים, בלי שאנחנו נדע, בלי סיבה הגיונית. אז אנחנו חייבים ממש לעשות איזושהי סגירת מעגל. עשינו עבודה משותפת, כמובן שבהתחלה אמרה אין שום סיבה, ובאמת בשמיעה הראשונה של הסיפור אין שום סיבה. ולאט לאט חתרנו יותר ויותר לעומק, להבין לגבי המיקום, לגבי מה היא עשתה באותו רגע, לגבי מי היה שם, מה קרה שם בעבר. כמובן ההתקף חרדה הזה הוא התבסס על אירוע בעבר שלה, שהיא כמובן לא התייחסה אליו, שבאירוע הזה היא הרגישה לא מוגנת. היא לא חוותה שם התקף חרדה, אבל היא הרגישה לא מוגנת במקום הזה. זאת אומרת, המקום שייך אצלה בתת המודע, הרבה סיפורים שקרו שם, שקשורים לאותו סיפור, אבל ששם היא הרגישה מאוד לא מוגנת, ושהרגישה כל הזמן שהיא צריכה להיות חזקה. ובתת המודע שלה נשמר הדבר הזה. עכשיו, בתת המודע לא תמיד יש היגיון. בתת המודע פשוט שמר את המיקום הזה, כמקום שצריך להיות בו חזקה, והיא הרגישה שם חולשה, ואז על זה התפתח ההתקף חרדה. בגלל שהיא הרגישה איזושהי חולשה מאוד מאוד קטנה, שאפילו לא התייחסה אליה ממש, פשוט תת המודע אמר, אני נמצא בסכנה, והפעיל את המנגנון של ההתקף חרדה, התקף חרדה מאוד חזק, ומשם מה שקרה, למה זה הגיע לניתוק, כי פשוט היא נלחצה מההתקף חרדה, היא לא הביאה מה קורה לה, למה זה קורה, מה ההיגיון של זה, היא נכנסה ממש ללחץ, התחילה לפחד שאולי הדבר הזה יתחיל להגיע שוב ושוב ושוב, וכך בעצם קרה שהיא נשארה בחרדה מתמשכת עד שהיא הגיעה לניתוק. אז קודם כל עצם סגירת המעגל כבר עשתה איזושהי הקלה,
עבדנו כמובן על האירועים הקודמים בתת המודע, ששם היא הרגישה שהיא בסכנה רגשית. בעצם הסכנה הרגשית שם הייתה שהיא יכולה להיפגע על ידי בן אדם, להיפגע רגשית, וכמובן שהתת המודע שומר את זה. נפגעים, בשבילנו להיפגע רגשית זה גם, זה כאילו גם יכול להיות לנו מסוכן לחיים. באופן לא מודע, עוד פעם, זה דרך פרשנויות שלנו. כמו שנגיד אנשים מפחדים להשתגע וזה עושה להם חרדה. אם אני אשתגע, אני לא אמות, נכון? אבל אצלנו זה כאילו אני אמות בפרשנות. לכן הדבר הזה הוא טריגר. כך גם זה היה אצלה. טיפלנו בזה, התייחסנו לזה, נתנו לזה את תשומת לב הראויה, ואחר כך עשינו גם עבודה על חוויה הטראומטית. ההתקף חרדה הגדול הזה שהיה לה שם כשהיא הייתה עם המשפחה שלה, הוא היה חוויה טראומטית. כשהייתה הולכת לאותו מקום, חוזרת לאזור הזה, היא הייתה מרגישה את החרדה. היא הייתה מרגישה פתאום את הניתוק ממש ממש חזק. כשהיא הייתה עם המשפחה שלה, כי המשפחה שלה הייתה במקום הזה, גם זה היה מזכיר לה, היא הייתה מרגישה ממש מנותקת. כשהיא הייתה רק חושבת על מה שהיה שם, זה היה עושה לה תחושות לא נעימות. ולכן היינו צריכים לטפל גם בחוויה הטראומטית הזאת. עשינו את זה תוך, אני חושבת שעשינו לזה איזה 2-3 פגישות, שהקצינו ספציפית לזה, ועבדנו דרך התת מודע, לשחרר משם את הרגש, להכניס לשם את ההיגיון, לאזן את הדברים, לראות את זה בצורה הרבה יותר הגיונית, מאוזנת, יציבה, לראות את התמונה הגדולה ולא להתעקר רק על הרגש שהיה שם. אחרי שהצלחנו לעשות כל זה, באמת היא צריכה להשתחרר, ואז התחלנו לייצב את נקודת המבט שלנו קדימה. מה היא רוצה? מה חשוב לה? מה מעניין אותה? איפה היא יכולה להתרכז? איפה היא יכולה להרגיש טוב? איפה היא יכולה להרגיש משמעותית? מה שקורה לאנשים בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה שהם נתקעים על המחשבה, על הניתוק, על התסמינים, על הבדיקה הזאת, על מה קורה איתי. זה הדבר היחיד שהם חושבים עליו. ואנחנו רוצים לשחרר את זה, כי אנחנו כבר אחרי זה. אבל אנחנו עדיין חווים את זה, כי אנחנו עוד ממשיכים כל היום להתעסק בזה. אז אנחנו צריכים, אחרי שכבר טיפלנו בהכל, באמת לבנות ראייה לעתיד. מה אני רוצה, מה אני אוהב, איפה אני מרגיש טוב, מה מעניין אותי. ותוך כדי לחצות פחדים. לצורך העניין, אותה בחורה לא חזרה לאותו מקום שבו היא חוותה את ההתקף חרדה, אז באמת לחזור לשם. או שלדוגמה, היא לא יצאה הרבה עם חברות בגלל שכל פעם היא הרגישה מנותקת איתן, והן בכלל לא הבינו מה היא חובה. אז בעצם לשבור את כל הפחדים האלה. מה שנמנעתי לעשות, מה שפחדתי לעשות, לחזור ולעשות, תוך כדי שאני תמיד נותנת לעצמי את הסיבה למה. והסיבה הלמה לא יכולה להיות קשורה לניתוק. הסיבה הלמה צריכה להיות קשורה במה מעניין אותי. למה אני רוצה לצאת עם החברות? מה, כדי לא להרגיש יותר מנותקת? זו תשובה לא נכונה, כי אז אני בעצם שמה את הניתוק במרכז החיים שלי. אני צריכה לחשוב על סיבה אחרת. אני רוצה לצאת עם חברות כי בא לי לרחל איתן. אני רוצה לצאת עם חברות כי בא לי לרקוד, כי בא לי לאכול אוכל טעים, כי בא לי ללכת לטעום את הקוקטיילים החדשים בעיר. לא משנה מה הסיבה, תמצאו את הסיבה שלכם, למה אתם רוצים לעשות את הדברים האלה, וככה בעצם לשבור את הפחדים, את הדברים שנמנעתם לעשות. הדבר הזה ייתן לכם חזרה ביטחון ואומץ, מה שיאפשר לכם להתקדם, וכמובן לעשות איזושהי סגירה לטראומה הזאת, בעצם להבין מה קרה, מה חוויתי, למה חוויתי את זה, מה היה שם, מה אני עושה במידה בפעם הבאה אני ארגיש את זה שוב, ככה אני מבין בהיגיון שלי בעצם מה קרה ומה הייתי אמור לעשות, וכמובן להגיע למצב שאני יכול ללמוד מתוך הדבר הזה משהו. עכשיו אני יודעת, כל מי שנמצא בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אני אומרת לו ללמוד מזה משהו, אומר לי, מה פתאום? זה הזוי לגמרי. כן, כשאתם תהיו אחרי זה, יהיו דברים שאתם תיקחו מתוך הדבר הזה, שאתם תגידו, וואלה, זה לימד אותי דברים. זה נתן לי כלים, זה נתן לי נקודת מבט אחרת, זה נתן לי חשיבה שונה, טובה יותר, משודרגת יותר. אז בעצם הדבר הזה יעזור לכם לשחרר את החוויה השלילית הזו, לא לקחת אותה כחוויה שלילית וכבדה וטראומטית, אלא לשחרר את זה וגם להסתכל על הצד החיובי של מה הרווחתי מתוך זה. אני מקווה שהסיפור הזה עזר לכם להבין, אם אתם מזדהים, אם חוויתם דבר כזה, תדעו שאפשר לטפל בזה, אפשר לצאת מזה, לא צריך להישאר ולסבול מזה. אני יכולה לספר לכם שהיום היא לא חובה דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, היו כמובן כמה חרדות אחרי זה, והיינו צריכים לפרק אותן. אני יכולה להגיד לכם אפילו שהיא טסה לחול, כמה שזה היה מפחיד ומלחיץ, היא טסה לחול ונהייתה שם, פרצה עוד גבולות של פחד,
ובאמת חזרה לעצמה, חזרה לחיים שלה, למסלול חיים שלה, לחיות אותם כמו שהיא רוצה, לפתח את עצמה, להתרכז בעצמה, ולהיות היא, ולחיות נורמלי. לחזור לחיות חיים נורמליים, רגילים, כמו שהיא חיה לפני. אני מקווה שזה נתן לכם תקווה וקצת הסבר להבין באמת על איך יוצאים מזה, יש כל מיני דרכים, זאת אחת הדרכים, כל אחד כמובן לפי הסיפור שלו. וכמובן שאם הדבר הזה עזר לכם, הסיפור הזה עזר לכם, הדוגמה הזאת עזרה לכם, תעשו לייק, כדי שזה יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. מוזמנים גם להשאיר פה תגובה ולספר לי מה אתם חושבים, או לשאול אותי שאלות, אני אשמח לענות לכם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו להירשם כמנוי עכשיו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!